מצאנו מערכת מנהרות מאוד משמעותית של החמאס, מערכת של בכירים. היא מערכת עמוקה, הרבה יותר מהמערכות הקודמות. היא שונה, יש לה מעלית, שאתה יורד ממש מתוך פיר ארוך. במקום עם חדרים, עם קרמיקה, עם שירותים, עם מזגנים, בתי תפילה, יכולת להתארגן. מרחב מאוד מאוד משמעותי שרואים שהוא מאורגן לבכיר, לשהות מתחת לקרקע וממנו להתקדם הלאה לעבר מערכות נוספות. אנחנו ממשיכים לבצע תקיפות עצימות ולפגוע בפריסה של חיזבאללה שהייתה סמוך לגבול הצפון. היא כבר לא נראית כפי שנראתה ב6 באוקטובר, והיא לא תשוב להיראות אותו הדבר. דרום לבנון לא יהיה כשהיה. אנחנו בפעולה עצימה ברצועת עזה, היא תימשך תקופה ממושכת עד להשגת המטרות, היא מרוכזת כעת במרחב ח'אן יונס, ההישגים מדויקים, מרשימים והתוצאות לא מאחרות להגיע. הפעולה של חיל האוויר בכל הגזרות מאוד מאוד מרשימה, וראוי שרעם המטוסים יחריש את הדיבורים המיותרים ויאפשר לכוחות צה"ל לבצע את משימתם בהשקט ובבטחה.